החזיר לו, קטן עדיין עם הכדור, תקפה מתפרצת של מכבי חיפה, אין כאן נבדל ויש כאן שער ראשון למכבי חיפה, התקפה מתפרצת, יוצאת מן הכלל של מכבי חיפה, ושער בסופו של דבר של גדיר, הנחישות של יניב קטן שהוציא את הכדור מהעדיפה של השוער שלו אדרי, עשה את הדאבל פאס עם טפלישווילי, אנחנו רואים את סוף המהלך, היה שם שחקן שיכול היה למנוע את המהלך הזה, אסי משיח, אבל הוא לא הצליח למנוע מקטן את הכדור החוזר, בסופו של דבר מסירה של קטן וגדיר עם 1-0. כן, התקפה נהדרת, מתפרצת של מכבי חיפה, קטן את גדיר, ותראה מה קרה רם, כשפתח תקווה יצאה לקרן ושלחה הרבה שחקנים קדימה והשאירה מעט שחקנים מאחור, קטן וגדיר ניצלו את זה מצוין, מסירת עומק נהדרת, אוזן היה צריך לסגור את הקו באמצע, הוא לא סגר, גדיר שמקבל את הכדור מול השאר, ראינו שהעונה הזאת זה הולך לא טוב. את 11 המשחקים האחרונים, והנה הניסיון הזה להכניע את לבקוביץ' שעומד יפה ומונע מתומר חמד את הכיבוש. ודיברנו על זה שתומר חמד יש לו משחק ראש מצוין, עולה מצוין, לכדור נוגח טוב, ומילה טובה גם לרובי לבקוביץ', לא הרבה עבודה הייתה לו, אבל בסדר גמור. עוד כדור לתוך הרחבה, ורד נוגח החוצה. השער הראשון שלו בעונה שעברה כבש ורד נגד מכבי פתח תקווה, כאשר לבש את המדים של ביתר. הסיום הראשון שלו לעשות את הראשון עבור מכבי חיפה, לא רע. רפאלוב החוצה, אבל ניסיון יפה. כן, ניסיון מעניין של רפאלוב שהגיע הזמן שיחפש את השער ולא יצטרך קודם כל לעבור שחקן ורק אחר כך לבעוט. יש לו בעיטה טובה, הוא צריך לנצל אותה. נגמר לו מה שקרוי במקומותינו משחק כדורגל. החבר'ה האלה ביציע זה כמובן לא מעניין, עוד 3 נקודות למכבי חיפה, עוד 3 נקודות ליענקל'ה שחר, אבל אתם רואים על הפנים שלו שלא לזה הוא קיווה,